قروش اتمطر. ويدبر ما شاء الروشه مطاط لبني إسرائيل لمر ساهد دبر أجر سوى أذناي إشكي يدر نذر لذناي أهشاب شبوع لسر إسار على نفسه لا يحل دبر كخل هيا سمي بي يا عزاء ويشا كي بدر نذر لذناي وزرا إسار بابث أبيها بنعورها وجمع أبيها أذن ذراه وأزره أجر عزر النفسه وحرش له أبيها وقوم كل نذرها وقل إسار أجر عزر النفسه يقوم وامهني أبيها أذاه بهم شمعا كل نذرها وأزرها أزر أزر على النبشة ليقوم وأذني يسلح له كيهني أبيها أذاه ويمها يثيه يأليش من دارها عليها مفضو سفادها أجر أزر على نفسه وجمع إشاه بيم شمعة وحرش له وقام نذرها وأزرها أجر أزر على نفسه يقوم ويم بيم شمعة وإشاه يعني أذاه وفير أذن ذراه أجر عليها وإثم بضع سفثها أجر أزر على نفسه وأذن يسلح له ونذر المنى أغرشا كل أجر أزر على نفسه يقوم عليها وإن بث إشاه نظر أزر إسار على نفسه بشبوع وشمع إشاه وحرج له لهني أذى وقوم كل نذرها وقل إسار أجر أزر على نفسه يقوم ويم هافر يافر أثام إشاء بيم شمعة قل ما صوصف ثاها لندرها قل إسر نفسه ليقوم إيجوه هفرام وأذنا يسلح له قل نذر وقل شبوعة إسر لعن نثنفش
Ishoh yegimeno, ishoh yevereno. Wim ha harish ya harish loh ishoh, miyom al yom. Wehegim ad kol nadoreho, ad kol azoreho, azer oleho. הגים אדם, כי החריש לו ביום שומעה. ואם הוגר יובר אדם אחרי שומעה, ונוזו אז עוונו. אלא החוגים, אשר זו אבנוי עד מזה בין איש לאשתה, בין אוב לביתה, בין עורה, בית אוביה. וידבר אבנוי על משל למר, נגם נגמד בני ישראל מאת המדיונים אחר תאוסף על עמך וידבר משל הום למר החול עזום אתכם אנושים לסובה ויהיו על מדיון, לא זאת נגמת אדוני במדיון. אלף למדה, אלף למדה, לכל מדד ישראל תשלוחו לסובה. וימו זרו מאלפי ישראל אלף למדע שנים עוזר אלף חלוזי זובה וישלח אתם משע אלף למדע לסובה אתם ואדבין אוחס בן אל עוזר הכהן לסובה אוכלי הגדש וחזס ארד התרוע ביודה ויסבו על מדיון כאשר סבו אדוני את משע ויהרגו כל זכור ואת מלכי מדיון הורגו על חלליהם אז אבי ואת רגם ואת סור ואת חור ואת רבע חמשת מלכי מדיון ואת בלעם בן בער הורגו בחורב וישבו בני ישראל עד נשי מדיון ועד דפום ואת כל בהמתם ואת כל מגניהם ואת כל חילם פוזוזו ואת כל עוריהם במשבתם ואת כל דירתם שורפו באש ויקחו את כל השולל ואת כל המלגוח באדם ובבהמה
ויביאו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל עבד בני ישראל עד השבי ועד המלגוח ושולל על המחנה על ערב זמאום אשר על ירדן ירחה. וישו משהו אל עזר הכהן וכל נשיאהו עדו לגרותם אל מחוץ למחנה. ויקצב משהו על פקודי החיל צורךו אלוהים וצורךם מאד הבואים מסבוהם מלחמה. ויאמר אליהם משה החיידם כל נגבה הן הן היו לבני ישראל בדבר מלעם למסור מעל בבנוי על דבר פער ותהם מג'בע בעבת אדנוי ועתו הרגו כל זכור בטוף וכל אישה ידע עד איש למשכב זוכר הרגו וכל הדב בנושים אשר ליודו משכב זוכר החיו לוחם ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת יומים כל הרג נפש וכל נגיע בחולל תתחדו ביום השלישי וביום השביעי אתם ושביכם. וכל בגד וכל גליער וכל מעשה עזים וכל גליעס תתחדו. ויאמר אל עזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה שד חוגד התרה אשר סיוע אדנוי את משה. אך את הזהב ואת הכוסף את הנחשת את הברזל את הבדיל ואת העפרת כל דבר אשר יובב אש תעביר ואש ודוהר אך במן ידע ידחת וכל אשר ליובב אש תעביר ומוים וכיבסתם מגביכם ביום השביעי ודהרתם ואחר תובעו אל המחנה. ויאמר אדוני אל משה לאמור
So, Ethos Melgo Ahashavi, Olam Uwebehemo, Ato Wal Azor Hakahen, Waroje Abadho Edo. وحصيد الهم القواح بين تفاسهم الحما هيا سيم للصبا وبين كلها عذا وهرب ثم خسل ذنوي مِذْ أَنْ جَهَمِ الْحَمَى يَزِيمْ لَصَبَى أَحُدْ نَبَشْ بِحَمِشْ حَمِّ أَثْ مِنْ آدَمْ وَمِنْهَا بَقَرْ وَمِنْهَا حَمَرِيمْ وَمِنْهَا السَّنْ مما حصيتم تقاحوا ونوذت لا العذر هكهن تروم الأذناي ومما حصيت بني إسرائيل تقاح أحد أحد منها حمشين من هذا منها بقر منها حمر ومنها سن مكالها بهما ونابت عظم للويم شمر مشمرت مشكن أذناي ويا عسم جاء والعذر هكهن كاجر سوى اذني عثم جاء ويهي هم القواح يا ذرهب باز اجر باز ازو عمها الصبا سن ششمئه الاف وشبعم الاف وحمشه الوفيم وغر شنايم وشبعم الاف وحمريم احد وششيم الاف ونافش أضام منها النجيم أجر ليضع مشكب ذخار كل نافش شنايم أجلجيم أولاف واتيهم ما حصى حيلك هيا زين بالصبا مزبر هالصن كالش مئذ ألف وشلجم ألف وجعذ ألوفيم وحامش مئذ ويهي هما خسل ذناي من هالصن شش مئت حامش وشبعيم وبقر ششوش لجيم ألاف ومكسم لذناي جنايم وشبعيم وحمرين كالجم ألاف وحمش مئات ومكسم لذني أحد وششيم ونافش أظام شش عزر ألاف ومكسم لذني
שנים ושלושים נובש, וייתן משה אז מאחז תרומת אדוני לאלעזור הכהן, כאשר צבוע אדוני אז משה. וממחצית בני ישראל אשר חוסו משה מן האנשים הסבים, ותהי מחצית העדה מן הסן 300,000 ו-30,000 7,000 ו-500, ובגר 36,000, וחמרים 30,500, ונפש אדם 16,000. ויקח משה ממחצית בני ישראל עד האחוד אחד מן החמישים מן האדם ומן הבהמה, ויתן אותם ללוויים שמרי משמרת משכן אדוני כאשר צבוע אדוני אז משה. ויגרבו אל משה הפגודים אשר לאלפי הסובו צורחו אלוהים וצורחם מאות. ויאמרו אל משה עבודה חנוזו אדרש אנשיהם מלחמה אשר ביודנו, ולא נפגד ממנו איש. ונגרב את קורבן אדוני איש אשר מוצא חלי זהב, אסעדה וסומית, טבעת עוגל וחומוז, לכפר על נפשותינו לפני אדוני. ויקח משה ואלעזר הכהן עד הזהב מאיתם כל כלימה עשה. ויהי כל זהב התרומה אשר הרימו לאדוני 16,750 שוגל, מאת צורחו אלוהים ומאת צורחם מאות. אנשי הסובה בוזזו איש לא, ויקח משה ואלעזר הכהן אל הזהב מאת צורחו אלוהים והם מאות. ויביאו אותה אל אהל מועד זיכרון לבני ישראל לפני אדוני. ומגנרת היו לבני ראובן ולבני גד עזו מאוד.
ידעו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המוגם מגם מגנה. ויובעו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל נשיאי העדה לאמר, עדרת ודיבן ויעזר ונמרא וחשבן ואלעלה אסבם ענבה ובען. הארץ אשר הכה אדוני לבני עדת ישראל ארץ מגנה ולא עבודך מגנה. ויאמרו אם עשנו חן בעיניך יתן את הארץ הזאת לעבודך לאחזה, אל תעבירנו את הירדן. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו, ולא מוזניון אדלב בני ישראל מעבר אל הארץ אשר נותן להם אדוני. כעשו אבותיכם בשלחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ. ויעלו עד נחל אשכול ויראו את הארץ, ויוניעו את לב בני ישראל לבל דיבה אל הארץ אשר נותן להם אדוני. ויחרף אדוני ביום ההוא וישובע לאמר, אם יראו האנשים העולים ממצרים מבין עזרים שונה ומעלה את האדמה אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב כי למלאו אחרי. בלתי כל בן יבנה הכנזי ויהושע בן נון ימלאו אחר אדוני. ויחרף אדוני בישראל ונעם במדבר 40 שנה, אל תם כל הדר ועושה הרע בעיני אדוני. והנה גם תם תחב אבותיכם תרבות אנשים חדאים לצפת עד על חרן אף אדוני אל ישראל.
כי לז'ובון מאחרו, ויוסף עד להניח במדבר, ושיחתם לכל הום הזה, ויתגשו אלו ויאמרו, כדרסון נבנה למגננו פה, ועורים לדפנו. ואנחנו נחולס חושים לבני בני ישראל, עד אשר אם הביאנו אל מגמם. ויושב דפנו בעורי המבשר, מפני יושב הורס. לנושו אל בוטנו, עד התנחל בן ישראל, איש נחל אותה. כי לא ננחל איתם מעבר לירדן והולאה, כי בואו נחל אותנו אלינו מעבר הירדן מזרחה. ויאמר אליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו לפני אדוני למלחמה. ועובר לכם כל חלוץ את הירדן לפני אדוני, את הרשע, את אויביו, מפונו. ונכבשו הורס לפני אדוני, ואחרתו שובו, והיתם נגיעים מאדוני ומישראל. ויתו הורס הזאת לכם לחזה לפני אדוני. ואם לזה עשון כן, הנה חדותם לאדוני, ודעו חדותם אשר תמצא אתכם. בנו לכם עורים לדפכם, וגדרת לשנאכם, ויוצא מפיכם תעשו. ויאמר בני גד ובני ראובן אל משה לאמר, עבודך יעשו כאשר אדוני מזווה. דפנו נושנו, מגננו וכל בהמתנו, יהיו שם בעורי הג'לעד. ועבודך יעברו כל חלוץ צבא לפני אדוני למלחמה, כאשר אדוני דבר. ויסעו להם משה את אלעזר הכהן ואת ישוע בן נון ואת ראשי עבד המדת לבני ישראל. ויאמר משה אליהם, אם יעברו בני גד ובני ראובן איתכם, אז הירדן,
כל חול וזלם מלחמה לפני אדוני, ונכבש הארץ לפניכם, ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה. ואם לא יעברו חלוצים איתכם, ונאחזו בדרככם בארץ כנען. ויענו בני גד ובני ראובן לאמור, إذ أجر دبر أذناي العبادك كننا عزاء نحن نعبر حلوصيم لبن أذناي أرس كنوعان ويتانو أحزتنا حلوثينو מעבר לירדן. ויתן להם משה לבני גד ולבני ראובן, ולחזי שבט מנשה בן יוסף, את ממלכת סיחון מלך חמורי, ואת ממלכת עוג מלך בושן, הורס לעורך בגבולת, עורך הורס סביב. ויבנו בני גד את דיבן ואת עדורת ואת ערער, ואת חדרת שבון, ואת יעזר ויוקבוה, ואת בית נמרו, ואת בית הורון, עורי מבזור וגדרת סון. ובני ראובן בונו את חשבון ואת אלעולה ואת גריאודויים ואת נבא ואת בעל מעון מוזבת שם ואת סבמו ויגרו בשמת את שמת העורים אשר בונו. וילכו בני מוכיר בן מנשה גלעדו וילכדוה, וירש את האמרי אשר בונו. ויתן משה את הגלעד למוכיר בן מנשה, וישב בו. ויאיר בן מנשה הולך, וילכוד את חוותיהם, ויגרו את הן חוות יאיר. ונבח הולך וילכוד את גנות ואת בנותיה, ויגרו לו נבח בשמה.